הסיפור של המיצב הזה הוא בעצם רעיון שעלה לי בראש דקות לאחר הפיגוע בדיזינגוף בינואר 2016, כשראיתי את הכאוס הטוטלי שעיר שלמה הייתה בו, עיר שמכירה טרור, שעברה טרור, כתוצאה ממעשה של מטורף או קיצוני אחד. אובמה, והסליבי, אסלם, תסלם, נבטסלם, חל לסליבי נפק יבן שר מרטון. וכשראיתי עוד את הקטעי וידאו שהמחבל הכין לפני הפיגוע, שבקטעים האלו הוא מספר על השנאה שלו לשיעים וליהודים ולאובמה, כשתוקחים שני הדברים האלה ביחד, נוצרת איזו סיטואציה יותר מורכבת מלראות רק את תוצאות הפיגוע או רק את הסרטונים שלו. להציג את המיצב וידאו הזה שמדבר על המורכבות של פיגוע לעיר שנכנס לכאוס בזמן טרור, למחבל שמתדלק את עצמו ומכין את עצמו לקראת האסון המתקרב, להציג את זה על בניין ענק בכיכר דיזינגוף, כ-200 מטר ממקום הפיגוע, הולך להיות דבר מאוד מאוד חזק עם הרבה הרבה משמעות. ביתה ממש קשה לבטן. אנשים לא רגילים לראות כאלה דברים על הדרך. מרחוק בהתחלה חשבתי שזה פרסומת של קסטרו, ואז אתה מתקרב ואתה אוקיי, לא, זה לא. זה שוק. זה כזה משהו מאוד לא רגיל לקבל כשאתה חוצה את כיכר דיזינגוף. יש משהו בטיימלפס באמצע שמראה בעצם את החיים בתל אביב. לא משנה איזה בלגן יש מצד ימין או מצד שמאל, החיים פה ממשיכים וממשיכים באינטנסיביות מאוד גדולה. אני חושבת שזה מאוד עצמתי, כאילו. לא יודעת איך אנשים יגיבו לזה, כי זה נראה לי קצת מפחיד כזה, אבל יש בזה משהו מיוחד שמזכירים לנו את זה, כי דברים עוברים מאוד מהר. לא, אין מה להחזיר אחורה, זה הווה. זה לא עבר. אנחנו חיים את זה כל הזמן. עכשיו יש את זה, ומחר יש את ההוא, ויש את זה כבר לא רק בער, ויש את זה בכל העולם. זה ההווה שלנו כבר המון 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 שנים. בטוח זה עושה תחושות רעות, כן? אתה באמצע העיר. אולי זה גם קצת טוב קצת להזכיר לאנשים. קצת לפוצץ את הבועה הקטנה שלנו. ואני חושב שגם אם זה יעורר תגובות שליליות, בסך הכל כללי זה יעשה עבודה טובה, כי זה יציף את המודעות לאירועים בארץ ובעולם כמובן. אני חושב של אומנות בכלל ושל מיצב וידאו כזה בפרט, זה ליצור שיח. אני חושב שהבנת העומק והמורכבות, הרב-ממדיות של החיים שבהם אנחנו חיים, תאפשר לנו גם בעתיד למצוא גם את הפתרונות.